5, 4, 3, 2, 1.
תודה לך על כל מה שלי נתת, בכל מה שעשיתי האמנת, אותי תמיד על דרך מלך שמת, תמיד רצית שיהיה לי טוב. אמא מתפללת בשבילך ועושה למענך את הטוב שבעולם. אמא שיודעת בלי לשאול לא תיתן לך ליפול, וכשעצוב לך תבוא תלטף, בזרועותיה תתעטף, וכשצריך מילה טובה שתחמם את הלב. אמא תודה לך על כל מה שלי נתת, בכל מה שעשיתי האמנת, אותי תמיד על דרך מלך שמת, תמיד רצית שיהיה לי טוב. אמא תודה לך על כל מה שלי נתת, בכל מה שעשיתי האמנת, אותי תמיד על דרך מלך שמת, תמיד רצית שיהיה לי טוב. תודה לך על כל מה שלי נתת, בכל מה שעשית, אותי תמיד על דרך מלך שמת, תמיד רצית שיהיה לי טוב.
אמא יקרה המכונה פלפולה. מחר את חוגגת 70, אנחנו פה בווייטנאם, אנחנו רוצים לאחל לך הרבה מזל טוב, בריאות, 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 שתמשיכי ליהנות מהחיים עם אבא ומהמשפחה, מהנכדים, שתזכו לראות את הנכדים מתחתנים ונינים שישחקו איתכם, וזהו, רצינו להגיד לכם, לך, שאנחנו אוהבים אותך מאוד, תמשיכי להיות אשת הברזל ואמא פולניה למופת, ושוב, מזל טוב. מזל טוב פלה, הרבה בריאות, נחת, אריכות ימים, וכל הטוב שרק אפשר. ויש לנו פה כמה אורחים שהגיעו אותנו במיוחד לישראל לברך אותך. במיוחד לישראל הם הגיעו לווייטנאם לברך אותך. אז בבקשה. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. מזל טוב, מזל טוב, אושר ואושר ולא לעשות בעיות לאהרון. אוהבים אותך אמא, ביי ביי. פלפולה? פלפולה, מזל טוב. That's okay? Yes, thank you. סיט פליי, סבתא, מזל טוב ומועד שמח. אני מדליק לך לכבודך. Happy birthday, my friend. Happy birthday. Special one, my friend. אני מדליק לך זיקוק למולדת. רגע, חכה, אני אעשה פלאש מאצלי. לא, הוא נחבא לבד. בחור. ספיישל, רע. מוץ, גל, מוץ. וואי. זה נראה לי נכון רדום. הלאה, מזל טוב. מזל טוב, סבתא. סבתא, המון מזל טוב קודם כל. את חוגגת יום הולדת מאוד מיוחדת. אז תדעי שאנחנו נורא אוהבים אותך כל הנכדים. ומאחלים לך הרבה בריאות ואושר ועוד הרבה שנים לטייל עם סבא בכל העולם. שיהיה המון מזל טוב ועד 120. מה נשמע סבתא? אז תודה על הכל, עזרת לי ולליאור המון. מאחלים לך כל מה שתרצי, הצלחה, בריאות, עד 120, אושר, הכל באמת. אוהבים אותך עד השמיים. זהו. פלפולה, ממיקה שלי, מזל טוב, עד 120, הרבה בריאות, אושר, שכל מה שאת רוצה יתגשם, תמשיכי להיות אחת ביחידה, פולניה, שדואגת ועוזרת ותמיד שם בשבילנו. את החיים שלי, את אמא שלי, ואני אוהבת אותך ומאחלת לך רק טוב. מזל טוב. שלום רב לסבתא פלה, עד 120, יום הולדת 70, זה לא עוד יום הולדת. מאחל לך בריאות, הצלחה בהמשך, תמשיכי להיות סבתא גזעית, לעזור לכולם, להיות קשובה לכולם, את ואהרון, תהיו חזקים, ומאחל לך רק טוב, תהיי בריאה, תודה. סבתא פלה יקרה, אני רוצה לך הרבה במזל טוב, הרבה בריאות, אושר ואושר, שתזכי לו עוד הרבה שנים. אני רוצה גם להגיד לך בהזדמנות זאת תודה על כל שעושה בשבילי וגם לסבא, אני אוהב אותך, את החיים שלי. לסבתא פלה יקרה, המון מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה, פרנסה ואהבה. תמשיכי להיות איך שאת מקסימה ואוהבת ונותנת, אוהבת אותך המון, מזל טוב. סבתא יקרה, המון מזל טוב ליום הולדת 70, אושר ואושר, הצלחה והכי חשוב בריאות. תודה על ברצלונה, תודה על כל מה שאת עושה בשבילנו, תמשיכי להיות אהובה ומקסימה ונותנת כמו שאת, אוהבים אותך סבתא, מזל טוב. לסבתא המון מזל טוב, בריאות והצלחה, שתמשיכי להיות כמו שאת ואף פעם אל תורידי את החיוך מהפנים. אני אוהבת אותך המון ותודה על צרפת, וזהו. אמא יקרה, את חוגגת יום הולדת 70. בהזדמנות הזאת אני רוצה להגיד לך שאנחנו מאוד אוהבים אותך. שיהיה לך מזל טוב עד 120, שתזכי לאריכות ימים, שתזכי לחיות עם אבא עוד הרבה שנים ולעשות חיים ביחד ולקרוא את העולם. אנחנו מאוד אוהבים אותך, ובהזדמנות הזאת אני רוצה להגיד לך תודה על כל מה שאת עושה למעננו ושעשית למעננו, ותמשיכי להיות סבתא זפתה ותביא את הצ'פצ'קה. מזל טוב, אני
אני מאחל לך המון בריאות, שמחה ואושר, שתחי עד 120, נשיקות חיבוקים מכל המשפחה, ואני אוהב אותך. סבתא, מזל טוב, המון בריאות והצלחה, שתזכי לזונים הבאות, מזל טוב, המון שפע ובריאות, אני אוהבת אותך. היי פלפולה, אני רוצה לברך אותך לרגל יום הולדת ה-70. הכרתי אותך במסיבה שהיית בת 16. היית ג'ינג'ית, שיער אדמוני ארוך וגוף פיצוץ, וישר בלטת, היית רקדנית מספר 1. עברו מאז 55 שנה בערך. אנחנו כבר נשואים 51 שנה. כל השנים האלה אתה היית עמוד תווך של המשפחה. גידלת ילדים לתפארת, החזקת בית לתפארת, תמיד נתת את הנשמה בכולנו. וכולנו, הנכדים, הילדים, אני, מוכרים לך את הדבר הזה, לא נשכח ותמיד נעריך אותך. אני מאחל לך בריאות ואושר, ושתלווי אותנו עד 120. I love you. מתפללת בשבילך ועושה למענך את הטוב שבעולם. אמא שיודעת בלי לשאול, לא תיתן לך ליפול, כשעצוב לך תבוא ותלטף, בזרועותיה תתעטף,